יש רק מקום אחד שבו אנחנו נוגעים בנקודה הכי עמוקה שלנו. הזהות שלנו. זהות היא למעשה עמותת הגג של למעלה מ-40 עמותות שונות שפועלות בבתי ספר חילוניים. והעמותה הזאת מחוברת מאוד לבית היהודי ולעומד בראשו, שכמובן מונצח כמו שצריך באתר הבית של זהות. נמצאים במצב כזה שקודם כל לחזק את ההבנה של היהודים. קודם כל, תקשיב, אני ואתה באותה סירה. מחר אתה תגיד, יאללה, הייתי מיישב את כל המתנחלים במקום אחד ומחזיר את השטחים. אז אנחנו באמת רוצים להטיף לאהבת הבריות, ואז אני אלחם איתך ביחד, אפילו במלחמה שאני לא חושב שהיא צודקת, אבל אנחנו עם אחד. ואני אהיה מוכן להקריב את עצמי איתך ולא להגיד, אוקיי, יש שם מישהו בסכנה, אבל הוא איזה שמתנחל, אז תעזבו אותו שם. זה לא מפעל של החזרה בתשובה, זה מפעל של כינון של אליטה חדשה. תחת איזושהי כסות שהיא כאילו קונצנזואלית, בעצם עומדים האינטרסים הפוליטיים של הבית היהודי ושל מפעל ההתנחלויות. ואת הדברים האלה לא אומרים להורים.